מזמור ס"ח, למנצח לדוד מזמור שיר. יקום אלוהים יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. כהנדוף עשן תנדוף, כהמס דונק מפני אש, יאבדו רשעים מפני אלוהים. וצדיקים ישמחו, יעלצו לפני אלוהים וישישו ושמחה. שירו לאלוהים זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות ביח שמו, ועלזו לפניו. אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו, אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנו צחיחה. אלוהים, בצאתך לפני עמך, בצעדך ושמעון סלע, ארץ רעשה, אף שמים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים, אלוהי ישראל. גשם נדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאה אתה חוננת. חייתך ישבו בה, תכין בטובתך לעני אלוהים. אדוני ייתן אומר, המבשרות צבא רב, מלכי צבאות ידודון ידודון, ונבט בית תחלק שלל. אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה וכסף, ועברותיה בירקרק חרוץ. בפרש שדי מלכים בה, תשלג בצלמון, הר אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן. למה תרצדון הרים גבנונים, ההר חמד אלוהים לשבטו, אף אדוני ישכון לנצח. רכב אלוהים ריבותיים אלפי שנען, אדוני ום סיני בקודש. עלית למרום שבית שבי, לקחת מתנות באדם, ואף סוררים לשכון יא אלוהים. ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו, האל ישועתנו סלע. האל לנו אל למושעות, ולאלוהים אדוני למוות תוצאות. אך אלוהים ימחץ ראש אויביו, קודקוד שיער מתהלך באשמיו. אמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. למען תמחץ רגלך בדם לשון כלבך, מאויבים מנהו. ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלי מלכי וקודש, קדמו שרים אחר נוגנים, בתוך עלמות תופפות. במקהלות ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל, שם בנימין צעיר רודם, שרי יהודה רגמתם, שרי זבולון, שרי נפתלי. ציווה אלוהיך עוזיך, עוזה אלוהים, זו פעלת לנו. מהיכליך על ירושלים, לך יובילו מלכים שי, גער חיית קנה, עדת אבירים בעגלי עמים, מתרפס ברצי חשף, ביזר עמים קרבות יחפצו. יאתיו חשמנים מני מצרים, כוש תריץ ידיו לאלוהים. ממלכות הארץ שירו לאלוהים, זמרו אדוני סלע. לרוכב בשמי שמי קדם, הן ייתן בקולו כל עוז. תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו, ועוזו בשחקים. נורא אלוהים ממקדשך, אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומות לעם, ברוך אלוהים.